ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. כבר כמעט 13 שעות של שקט מאז נורתה הרקטה האחרונה מרצועת עזה לעבר ישראל. לאחר השמדת הלשכה של הנייה בעזה, צהל מתגבר כוחות בדרום, ראש הממשלה מאיים, לא נהסס להגיב בעוצמה גדולה אף יותר. Those who spout this kind of hatred is not to bow down to them, it's to stand up to them. הקבינט הביטחוני מדיני מתכנס בשעה הזו בקריה בתל אביב לדון באפשרויות תגובה נוספות, אבל בשטח דווקא סימני רגיעה, בדרום חוזרים לשגרה ואפילו תנועת הרכבות בין אשקלון לבאר שבע תחודש בדקות הקרובות. אמש בין אזעקה לאזעקה בעוטף עזה החליטה עינב כרמי מקיבוץ נירם לתעד את עצמה ברגעי האימה לאחר שנשמעת אזעקת צבע אדום. הסרטון שצילמה כבש את הרשת. היום היא מעבירה מסר לממשלה, כך זה לא יכול להימשך. פשוט רציתי שהעולם ייחשף לזה ברגע האמת, שיראו באמת מה, איך מתנהלים הרגעי האימה פה. היום אנחנו מציינים 40 שנה לחתימה על הסכם השלום בין ישראל למצרים, על מדשאת הבית הלבן, לחיצת יד משולשת ששינתה את ההיסטוריה. Let there be no more wars or bloodshed between Arabs and Israelis. יעקב אחימאיר יהיה איתנו כדי לחזור לרגעים הגדולים. סוכנות החלל האמריקאית החליטה לבטל את הליכת החלל שתוכננה לאסטרונאוטיות. למה אתם שואלים? כי לא נמצאה חליפת אסטרונאוט מתאימה לנשים. בעוד שבועיים בדיוק אנחנו הולכים לקלפי, היום יתחילו תשדירי התעמולה, נחזור לרגעים הגדולים של השידורים האלה. נחכה, אבל רבין לא יבוא. ערב ערב אנחנו מתחילים. שלום, ערב טוב, אחר הצהריים טובים. האם סיבוב ההסלמה של היממה האחרונה עוד מעט מאחורינו? לפי רכבת ישראל, על פי הנחיות גורמי ביטחון, תנועת הרכבות בקו באר שבע רעננה ואשקלון באר שבע תחודש בשעה הקרובה. בנימין נתניהו הוא שב בצהריים מוושינגטון, ישירות להתייעצויות ביטחוניות. ייתכן שאלו סימנים ראשונים של חזרה לשגרה. איתנו כתבנו לענייני צבא רועי שרון, נורית יוחנן, כתבת תחום הפלסטיני, אך לפני כולם, כתבנו בדרום איציק זוארץ, איציק שלום. אז יש לנו חידוש של תנועת הרכבות בדרום, ממש בשעה הקרובה. נכון, דובי, זה קורה 13 שעות אחרי הירי האחרון לעוטף עזה, האזעקה שנשמעה בשעה 3:15 לפנות בוקר במועצה האזורית שער הנגב, כמה רקטות שנורו לשם בשעה הזאת, והנה עכשיו הרכבות חוזרות לפעול, זה כנראה אישור חצי רשמי לכך שאנחנו בהפסקת האש, אבל כמובן שהשאלה המתבקשת מדוע היה דרוש לבזבז את 13 השעות האלה, נזק כלכלי כבד כאן בעוטף עזה. ילדים לא בבית הספר. כל החנויות כאן היו סגורות, ילדים לא הלכו לבתי הספר, העסקים סגורים, אנשים יישארו בבתים שלהם, רק כי ישראל לא רוצה להודות שישנה הפסקת אש. יש כאן הרבה מאוד תסכול בעוטף עזה, אני יכול לומר לך את זה, הטלפון שלי, הוואטסאפ שלי יכול להעיד עם כמות ההודעות של התושבים המתוסכלים, כי השאלה הגדולה אחרי הסבב הזה, מה הייתה המשמעות שלו ומה השורה התחתונה שלו? האם אנחנו חוזרים לשגרה של הפרות סדר, לשגרה של בלוני נפץ, לשגרה של פיצוצים אדירים בכל ערב, או האם אנחנו חוזרים לשגרה אחרת, שגרה שלא חוו כאן, לפחות בעוטף עזה, במהלך השנה האחרונה, מאז ה-30 במרס, אז החלו הפרות הסדר השבועיות של הפלסטינים ואין סוף אירועים חריגים במהלך ימי השבוע. זאת השאלה הגדולה, לפחות עכשיו, של תושבי עוטף עזה. נראה שישנה הפסקת אש, שקט מוחלט ב-13 השעות האחרונות, הרכבת חוזרת לפעול, אני מניח גם שנראה בשעה הקרובה שוב הודעה של פיקוד העורף שמחזירה אותנו לשגרה, כי מבחינת פיקוד העורף עדיין יש איסור על התכנסויות של מעל 300 בני אדם במרחבים סגורים, לימודים רק במרחבים מוגנים, כל ההנחיות התגוננות עדיין בתוקף, אני מניח שזה יוסר בשעה הקרובה, ואז הפסקת האש הזאת תהפוך לרשמית. השאלה, מה נראה כאן הערב, או אולי כבר מחר. תודה רבה לאיציק זוארץ, רועי שרון כתבנו הצבאי, נורית יוחנן כתבת התחום הפלסטינית, תכף נהיה איתכם. משה שטיימץ כתבנו נמצא שם גם הוא בעוטף עזה, משה אנחנו איתך.
והאם גם אליך מגיעים איזשהם סימני רגיעה? תראה, דובי, את סימני הרגיעה אנחנו רואים בכבישים בדרך לכאן, ברחובות בערי וביישובי הנגב המערבי. אתה רואה פשוט את האווירה, הרי אתמול, אחרי ירי הרקטה לפנות בוקר, הייתה איזושהי הבנייה לאורך כל היום לקראת תגובה צפויה והרבה הרבה מתח, עד שהתחילו התקיפות של הצבא לקראת שש בערב, שעתיים אחר כך שיגורי הרקטות מעזה. אתמול בבוקר כבר הודיע הצבא שהוא מוריד שתי חטיבות דרומה, חטיבת חיר, גולני, וחטיבה שבע, חטיבת שריון. את הטנקים שלה אתם יכולים לראות כאן מאחורינו, שטח כינוס מצפון לרצועת עזה. החיילים כאן מכשירים את הכלים למקרה שבו הם יידרשו להיכנס לתוך הרצועה לפעולה קרקעית. יש גם, צריך לומר, יש גם כלים ארטילריים של הצבא שנמצאים על הגבול כחלק מהאוגדה, מאוגדת עזה, והם גם פעלו אתמול במסגרת התקיפות הרבות של צה"ל ברצועה. אבל הכוחות האלו שמאחורינו הובאו למעין תרחיש מתגלגל שאנחנו הולכים בו לסבב, שאולי כולל גם כניסה קרקעית. הם עדיין כאן, ראינו אותם אתמול בשעות הקטנות של הלילה, אחרי שהדיווחים על הפסקת אש כבר הגיעו מהרשתות הפלסטיניות, מכלי התקשורת הפלסטינים, ראינו אותם עדיין ממשיכים לרדת בכבישים השונים לכיוון הרצועה. הם עדיין נמצאים כאן, ואפשר להבין היום שלמרות שמאמצע הלילה אין שיגורים, שעה או שעתיים אחר כך גם נפסקו התקיפות של צה"ל, אבל ההיערכות שלו מסביב, גם החטיבות שהוא הוריד לכאן, גם מערכי ההגנה האווירית, גם הכוננות של טייסי חיל האוויר, הכל עדיין בכוננות גבוהה. לאן זה הולך? האם זה הולך? אנחנו רוצים לדעת. תודה, משה. מי זה אבקם שנמצא סמוך לקריה? אליה הגיע ראש הממשלה נתניהו אחרי שנחת מוושינגטון. זאב קם, שלום. אלן דובי, כן, ראש הממשלה נמצא פה מה שנקרא בהתייעצות שנקטעה באמצע בסביבות השעה 3 לרגל הנאום שלו, הנאום ששודר בלייב לוועידת איפאק בארצות הברית, אבל מיד אחרי שהוא סיים לנאום באותו לייב לוועידה, הוא חוזר לכאן לאותה התייעצות עם בכירי מערכת הביטחון, שכוללת גם את הרמטכ"ל, גם את ראש השב"כ וגם את ראש המועצה לביטחון לאומי. וצריך להגיד, אתם דיברתם מקודם על האינדיקציות לגבי אותה הפסקת אש שככה שהולכת ומתקרבת. אני יכול להגיד לך, דובי, שמהשיחות שאנחנו עורכים עם האנשים ככה שנמצאים או מעורבים באותה התייעצות ביטחונית, כשכבר מסבירים לך מה ההישגים ולמה ישראל בעצם ניצחה בסבב הזה, אתה יכול לקבל דרך זה עוד איזושהי הבנה לכך שהכיוון הוא ללכת לכיוון של שקט והפסקת אש. אבל גם את זה צריך להגיד כמובן באיזושהי הסתייגות, כי ברור לך שאם קורה משהו הכי קטן, אם פתאום עוד טיל, מה שנקרא, שנורא בטעות לעבר ישראל, כל הדבר הזה יכול להשתנות ברגע אחד. והנקודה אולי המשמעותית, לפחות מבחינתו של ראש הממשלה, באותה התייעצות שהוא מקיים גם בשעה זו, כאן מאחורינו במשרד הביטחון בתל אביב, זו אותה הריסה עד היסוד של הלשכה של אסמאעיל הנייה שם ברצועת עזה, כי בישראל לפחות רואים את המהלך הזה כמהלך מקדים או כרמז מה יקרה אם חמאס יחליט שהוא לא מסיים את זה. הכתובת היא האדם שיושב בלשכה ולא רק המבנה עצמו. זה וגם תודה רבה גם אליך. נחזור כאמור כאן באולפן נורית יוחנן ורועי שרון. מיד נורית לגבי הדיווח מהג'יהאד האיסלאמי שטוען שממשלת ישראל הסכימה לרגיעה. אבל רועי, אם אתה יכול קצת לפזר את הערפל, אנחנו רואים שם טנקים, אנחנו רואים את נתניהו בהתייעצות ביטחונית, אז זה ניסיון מה? לגמור את הסבב כמה שיותר מהר, כי יש לנו בחירות בעוד שבועיים, בלי שתואשם שבעצם אתה זה שמצמצת הראשון? אז קודם כל, באמת ישראל לא רוצה להודות שיש הפסקת אש רשמית. היא מסכימה להפסקת אש כזאת. כן, כי זה הולך לשם, אבל בוא נחכה שפיקוד העורף יסיר את ההנחיות, את המגבלות שיש על יישובי העוטף. זה עדיין לא הוסר, עדיין אין שם לימודים, עדיין אסור להתכנס יותר עם 300 איש במקום אחד, זה חייב להיות במקום סגור. זה בעצם תהיה ההודעה הסופית, או נגיד החתימה הסופית על כך שבאמת אנחנו בתוך הפסקת אש. טוב, לימודים יש לנו עוד איזה 12 שעות עד החידוש הלימודים הבא. יש שם חוגים ויש צהרונים. מצד שני, יש שמחות, חתונות, ברי מצווה וכולי. יש חתונות, ועדיין פיקוד העורף לא הודיע שיש חזרה לשגרה. זה נכון שהרכבות כבר חזרו לשגרה, זה הכיוון, זה הולך לשם, אבל עדיין אישור סופי, כשאתה רוצה לדעת אם חזרנו לשגרה, חכה להודעה של פיקוד העורף.
עכשיו, כשאתה מסתכל על כל הטנקים שצהל צובר שם, והכוחות שזורמים לרצועה ביממה האחרונה, זה כי צהל באמת רוצה לדעת שנסגר הסיפור. זה לא רק עניין של לחיצת יד או הסכמה בטלפון עם המתווך המצרי, נציג חמאס, נציג של המל"ל כאן בישראל. רוצים לראות שזה באמת עובד. לא ייקחו עכשיו סיכון שתעוף רקטה עכשיו, תפגע ביישוב בעוטף או באזור אחר בשטח ישראל. ולכן מחכים לראות שזה באמת קורה. קוראים לזה גם מרחק בלימה, זה נגיד השעות של הלילה. עכשיו זה כבר לא מרחק בלימה. אבל באמת לראות שכל הצדדים מסכימים. עכשיו, על מה הם מסכימים? על זה אנחנו לא יודעים. מה יקרה היום בלילה? מה יקרה עם הצעדות, צעדות השיבה, שבת הקרובה? בלוני נפץ, עפיפונים. 30 במרץ, צעדות, אמור להיות פיק של הצעדות עם רצועת עזה, למרות מזג האוויר שצפוי להיות גשום, אבל זה יהיה מבחן גדול. והשאלה, קודם כל, ניסו לעצור את האש. זה היה השלב הראשון בהפסקת אש. אני מניח שעכשיו מנסים לדחוף עוד סעיפים להסכם הזה, כדי שזה יכלול באמת שקט. נורית יוחנן, אז אנחנו מדברים על הודעה של הג'יהאד האיסלאמי, שהם שמעו מהמצרים שישראל מסכימה להפסקת. לא תראה בסיבוב, בסבב הזה, כן, אנחנו מדברים על דיווח לפיו גורם בג'יהאד האיסלאמי, בעצם אומר, אנחנו מבינים מהמצרים שישראל מכבדת את הפסקת האש, והיא לא תירה יותר, בעצם לא תפגע יותר, תפציץ יותר בעזה, וזה מגיע כמובן על רקע דיווחים, כל הזמן דיווחים מהצד הפלסטיני, נישור מישראל, לכך שהפסקת האש נכנסה לתוקפה. מהבוקר בעצם מאז שאין יותר ירי משני הצדדים, באמצע הלילה נפסקו השיגורים מעזה, ולפנות בוקר ישראל הפסיקה לתקוף בעזה, אז באמת אנחנו מבינים שאין יותר, באמת, אין יותר תקיפות, והפסקת האש כבר פה. חשוב להגיד, זה בעצם אותה עמדה שבה הבהירו כל הזמן כבר מאתמול בלילה, לפיה כל עוד בעצם ישראל תפסיק לירות, גם הם יפסיקו להגיב. בואו נשמע את הדברים שאומר בעניין דובר הג'יהאד האיסלאמי. نؤكد من جديد لشعبنا أن المقاومة حاضرة في الميدان وإذا ما استمر هذا العدوان فالمقاومة الفلسطينية خياراتها مفتوحة ولن تتردد لحظة. אוקיי, שני הצדדים צריכים, הם פוליטיקאים, יש פוליטיקה בשני הצדדים, כמו שנתניהו הולך לבחירות וצריך להראות שהוא יצא גבר גבר מול חמאס, הנה, הרס להניע את הלשכה. מה חמאס והג'יהאד האסלאמי יכולים לבוא איתם אל העם שמפגין ברחובות, אנחנו זוכרים? אז מהצד הפלסטיני יש פה איזשהו שינוי במובן הזה שכבר הפעם השנייה בתוך שבועיים כן ירו למרכז הארץ, וזה מבחינתם לא נגמר במחיר גבוה מדי. זאת אומרת, כן היה פה, אנחנו שומעים את הדיבורים, עוד מעט בטח גם נגיע לזה מצד ישראל, שהיה פה תמונה של בית מרוסק במושב בשרון, זה תמונת ניצחון מבחינתם? זה אומר שאתה הצלחת להתקדם מעבר למה שעשית בעבר, שזה לראות לעבר העוטף, זאת אומרת, ירית לעבר מרכז הארץ, ובתגובה ישראל, צריך להגיד, הלכה טיפה מעבר למה שהיא עושה בדרך כלל. זאת אומרת, היו פה איזה שהם פגיעות בלב העיר עזה, הלשכה של הנייה כבר לא קיימת, אבל בסופו של דבר הפלסטינים מסיימים את זה עם 10 פצועים, מרביתם פצועים קל, אני אפילו לא בטוחה שכולם היו מכוונים, זאת אומרת, אנשים שנפגעו מרסיסים. בואו נשמע באמת מה אומרים בעזה על הפצצות של צה"ל. אוקיי. לולד נסגר ובשם בילה כולם בשארע. ولا يعني واعي مدرسهم راح اغراضهم كل حاجه عندنا في قلب الدار راحه بقول لك ضارب اخمالها نزلات ايش بتتوقع כך בעזה, עוד דילוג אל איציק זוארץ, איציק, ועוד סימנים קטנים ראשונים של אולי חזרה לשגרה. עוד מעט נהיה עם איציק, רואי. צהל מסיר את המחסומים, היו חסימות כבישים ביממה האחרונה באזור של עוטף עזה, באזורים שקרובים לגבול, גם מתוך רצון... חסימה גם עבור תושבי העוטף, לא רק עבור כל אזרח שמסתובב שם, מחשש לפגיעה בירי נונטט, ראינו את זה קורה כבר באירועים קודמים, לא רוצים לקחת סיכונים שאף אחד יתקרב לגבול, ועכשיו צהל מסיר את החסימות האלה, כך מדווח זוארץ. זה חייב להיות חלק מהסכם שבאמת סוכם, אם לא נחתם לפחות עברו המסרים, או שיכול להיות שצהל אומר, בוא ניתן הזדמנות לחמאס להוכיח לאן הוא הולך, לאן פניו. זה לא הסכם חתום, בוודאי שלא, אבל יש הסכמה עם מתווך מצרים, לחצו מאוד אתמול בערב, והצליחו להביא להפסקת האש הזאת. לא היו פותחים את הכבישים האלה, אלמלא הייתה הסכמה, והמתווך המצרי היה... לא היו מחזירים את הרכבות, ולא היו פותחים את הכבישים, וכמו שזה נראה עכשיו, בקרוב גם בטח ישנו את ההוראות של פיקוד העורף. לגבי מה שנורית אמרה, זה בהחלט הישג של החמאס בשני הסבבים הקודמים, גם ירי של רקטות לכיוון גוש דן,
וגם אתמול בבוקר ירי לעבר השרון. ובסופו של דבר אנחנו עכשיו סופרים כמה בניינים של 3 קומות וכמה בניינים של 4 קומות ירדו להם. הם לא ספגו שם נפגעים, זה נכון שיש שם סמלים, ונכון שכל ילד בעזה ראה את התמונות האלה של הלשכה של הניח חוטף וטיל, מבחינתם אבל הם הביאו הישג יפה, והאינטרס שלהם היה אתמול להגיע להפסקת אש, שהיא לא כוללת הפסקת אש באמת טוטלית, שלא כוללת שום אלימות מהצד שלהם. אוקיי, הלכה לשכה אחת, בטח תהיה גם לשכה אחרת. אני משוכנע שהנייה לא יישאר בלי משרד כדי לנהל את העניינים. אנחנו חוזרים לאמש שניות ספורות לאחר שנשמע האזעקה בשדרות. רקטה פוגעת בבית של משפחת ונונו, שלמרבה המזל מספיקה להיכנס אל המרחב המוגן. אנחנו רוצים לדבר עם אבי המשפחה אליה ונונו. שלום לך. שלום, שלום. זה קרה אתמול בלילה, וזה קרה ממש אצלך בבית. כן, בסביבות 9:30, משהו כזה, אני לא בדיוק זוכר. נשמע אזעקה צבע אדום. נכנסנו לממד, זהו, ואז שמענו את הפיצוץ. היה פיצוץ חזק. אני לפי הפיצוץ הבנתי שזה נפל בבית. כי מה? מה הרגשת? זהו. הרגשתי את הבית ממש, כולו... זז. זז, בדיוק. ואז הסתכלת ימינה ושמאלה וראית שהילדים בסדר, נכון? הילדים היו בסדר בממד, הם גם הבינו שזה נפל פה בקרבה. אני ישר אמרתי שזה לא פה, תהיו רגועים, וזהו. יצאנו, ואז כבר נהיה, מה שנקרא, אחד נכנס, אחד יוצא, וצלמים, ו... תגיד, זה נכון שהיית במקלחת רגע לפני האזעקה? אני רציתי להיכנס למקלחת, כשהיה צבע אדום, אני ירדתי למטה. מה היה קורה אם זה היה כמה דקות אחרי? הייתה בעיה, לא? הייתה בעיה, כן. כל השמפו והסבון, אתה יודע, קצת בעייתי. כן, אי אפשר לדעת מה היה, אבל מקווים שיהיה באמת בסדר ושקט. הרקטה עברה את הרעפים, נכון? עברה את הרעפים, את אתם יכולים לראות כאן. היא עברה את הרעפים ונכנסה לקיר, ויצא... זה הבית של השכן, זה דו. כן. וזה יצא מהבית שלו ונפל פה ממש מעל הממד. זאת אומרת, אנחנו עכשיו דורכים על התקרה של הממ"ד. איך הילדים? מה שלומם? בסדר, בן האמצעי שלי הוא קצת חרד, אבל סך הכל בסדר. מטופל פה במרכז חוסן, שזה שירות פסיכולוגי, ובסדר. פה בכלל, אין פה ילד בסדרות שהוא לא פגוע. אליו, אני רוצה לשמיע לך קטע שמצאנו ברשת, ראיון שלך, אצל גבי גזית, מ-2008, לפני 11 שנים. בוא נשמע יחד מה אמרת אז. אני זוכר את זה. היה צבע אדום, היו 2 ברצף, אחד אחר השני. השני נפל ממש סמוך לבית שלי. הייתה שריקה ופיצוץ, הרכב נפגע, החלונות בבית נפגעו. עוד שסיימנו את הממד, כי אחרת גם אנחנו היינו נפגעים. אליאב, מה יהיה? ממש מחפשים אותך בחמאס, אני רואה. יש מצב? אין פה פינה שזה לא נפל. הילד בן השנה וחצי שדיברת עליו היום הוא בן כמה? בן 12. זה הילד שאתה מדבר עליו שהוא בחרדות, נכון? לא. הקטן ממנו. הקטן ממנו. אז כן. הגדול התרגל כבר? מה מצבו של הגדול? הגדול? לא שהתרגל. הוא קצת שונה ממנו, הקטן יותר רגיש. הבנתי. אבל בוא נגיד ככה, כולם פה, זה לא... יש פה מלא ילדים שמטופלים פה במרכז חוסן, וזה לא משהו חדש. תגיד, קודם כל, מה קורה עם הבית? צריך להתחיל לבנות, לא? כן, הם מסדרים פה את הבית. היה פה כבר צוות שהתחיל לנקות למטה, ופה התחילו לאטום פה את הקיר. איפה תהיו בינתיים? פה בבית. שרים בבית. חשבנו לעזוב לאיזה יום-יומיים ככה להירגע, אבל יכול להיות שזה יהיה יותר מאוחר. ויש גם ממד שעובד, נכון? ממד שעובד לא מחליפים. מה זה? אני אומר, לפחות הממד עובד, זה כבר הוכח. לאן הולך כל הסיפור להערכתך? אנחנו שומעים ככה חזרה לשגרה אולי? תחילת חזרה לשגרה? אין לי מושג. אנחנו מקווים שיהיה שקט.
אתה חושב שמה שהיה בלילה האחרון, זהו, זה הסיפור, הם למדו כבר לקח שלא ישכחו? אני לא יודע אם הם יפסיקו להחזיר לפה, לראות לפה קסאמים, אבל... לא בטוח. מקווים שיהיה שקט. אליה וענונו מהבית שנפגע בסדרות, הרבה תודה שדיברת איתנו. תודה גם לך. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחריה גם עדכונים מהדרום וגם נהיה עם עדכון פרשת הצוללות את המדינה. מיקי גנור שוחרר למעצר בית, מחדש שם, נשאל. ותגובות בעולם הערבי בעקבות ההחלטה של טראמפ להכיר בריבונות ישראל ברמת הגולן. גם בעולם הערבי לא אוהבים את העניין הזה. הפסקה, מיד חוזר. יש את השוטר ירושלמי, אתה בשנייה אחת נמצא במזרח ירושלים, בזריגון בקטרו ליווני, ופתאום אחרי דקה אתה הולך לאמנות של חרדים. אני באמת לא יודעת איך לענות על זה. אף פעם הוא לא נעלם ככה. אנחנו מאוד דואגים לו. קוראים לי יגאל גואטה. משפחה מבחינתי זה ערך עליון. הרי את מגורשת בגט זה. במרדף עוד ארבעה מתמודדים ינסו לנצח את המוח הכי מהיר בטלוויזיה, הצ'ייסר. מי ינצח? המרדף, הערב מיד אחרי החדשות. מצד אחד הוא אומר שהוא רוצה שלום, מצד שני הוא מדבר על שלמות המולדת. זה היריב שנפתור אנחנו יוסיף. תפסיק עם השנאה שלך. שהוא איבד שליטה על מה שקורה פה. ימי בגין, סדרה בשלושה חלקים. מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. ערב חזרנו, מיד נחזור אל הדרום. כאמור, דיווחים ראשונים, תנועת הרכבות בדרום מתחילה לחזור לסדרה. דרכים שנחסמו ב-48 שעות האחרונות נפתחות, עוד נראה לאן זה הולך. אבל אנחנו אל מיקי גנור, עד המדינה בפרשת הצוללות, עד המדינה לשעבר. הוא היום שוחרר למעצר בית של 15 ימים בתנאים מגבילים. שלום לכתבנו ענייני משטרה אוריאנובסקי. משחררים אותו כי... כי בסופו של דבר הסאגה הזו באה לכדי סיום, אין מה להחזיק אותו במעצר. למעשה, המשטרה קיבלה מהשופטת עינת רון ביום ראשון 5 ימים לעצור אותו, זאת אומרת, הוא היה אמור להשתחרר עוד יומיים, אבל הוא שותק. אין, למרות שהחקירה נפתחה מחדש, אין שום תרומה לכך שהוא נמצא שם. משתכנעים, מבינים במשטרה, שממנו כבר הוא צוללת, לא תוציא ממנו כלום. תראו, תראה, בסופו של דבר, זה מה שהם אמרו גם ביום ראשון, עורכי הדין שלו, בועז בן צור ומאיר ארנפלד, אין לכם מה להחזיק אותו במעצר. אפילו כשהשוטר, נציג המשטרה של להב 433, אמר לבית המשפט באותו זמן, אנחנו לא נוקמים באף אחד, אנחנו לא נאנשים אף אחד, אנחנו צריכים את המעצר הזה. באותו זמן גנור ישב בכיסא שלו בדיון והתחיל להתפוצץ מצחוק. סוג של איזשהו מחזה מאוד אירוני שהיה שם, כי באמת הייתה תחושה, לפחות בקרבו ובקרב סביבתו, שמנסים לנקום בו על עצם הצעדים שלו, okay. אבל הסאגה הזאת נגמרת. הוא הולך על הימור בלתי רגיל, מכיוון שבמקום שנת מאסר הוא יכול לחטוף פה פוטנציאלית כמה שנות מאסר. כן, קודם אנחנו, כל... אנחנו זוכרים כבר איזה מישהו שהיה איתו הסכם, והוא הפר את ההסכם ברגע האחרון וכו', לא נגמר טוב. כמה... עוד תיקים תלויים ועומדים, והאם אי עדותו משנה במשהו את כל העולם. אז עכשיו, אם מישהו חשב שזה לא רציני, או שמנסה לשפר עמדות, ראו בשבוע הזה שזה כן רציני. הוא מבחינתו בא ואומר, אני חוזר בי,
מהעדויות שנמסרו לכאורה תחת לחץ. זה לא כדי לקבל איזה עסקה נוסח העדים מידי המדינה בפרשות האחרות. אני לא רוצה, אני לא חיים עצמי טוב בלילה. אני חושב שגבו ממנו עדויות תחת איומים, איימו לעצור את בני המשפחה שלי. זה אנחנו מכירים. האם בפרקליטות חושבים שזה מקריס את כל התיקים האחרים, והפרקליטות צריכה לקבל החלטה לגבי כן להגיש כדי אישום או לא להגיש כדי אישום? אז מבחינתם, הם הולכים על כתבי אישום, כרגע נגד כל החשודים, זה בערך 10. כולם, צ'ייני, שמרון. זה כרגע מה שאנחנו שומעים. כמובן שצריכו לקיים שם את הישיבות ולהחליט מה בדיוק, מה בדיוק הם יכולים ללכת ועם מה לא. אבל צריך, וגם גנור יהיה חלק, אחד מהנשמים, ונגדו גם יהיה כתב אישום על מתן שוחד ועל גם עבירות נוספות. זה מה שיהיה, אבל הם יגיעו לבית משפט פה עם תיק מאוד מאוד בעייתי, כי יבוא עד מרכזי ויגיד, אני מסרתי עדויות תחת לחץ, או תדרכו אותי לפני העדויות מה להגיד, הרבה מאוד מהדברים שמסרתי נמסרו שלא כדין, יכול מאוד להיות שגם לראיות שהוא מסר, הקלטות ומסמכים ודברים אחרים, אם יראו שזה נמסר בצורה לא חוקית, גם זה יהיה בעיה. הסנגורים של שאר הנאשמים גם יגיעו את הדברים האלו, לכן יכול מאוד להיות שגם אם יהיה משפט, אנחנו הולכים פה לסגה משפטית שתימשך כמה שנים, לא ידוע איך זה יסתיים, ולא ידוע גם מה הפרקליטות תחליט לעשות עם מה שיש לה כרגע בידיים. יש פוליטיקאי אחד, קוראים לו בנימין נתניהו, שהתברר שיש לו בן דוד גאון, שהוא מצליח להגדיל את ערך מניותיו במאות אחוזים, פי שבעה, כשהחברה שהוא משקיע בכלל קורסת מבחינה כלכלית, והחברה אחר כך שמתאחדת עם החברה שהיו לו מניות, מתברר שהיא, טיסנקרופ היא לקוחה גדולה שלה. האם משהו ממה שאמרתי עכשיו קשור בפרשת גנור? אז זהו, צריך לעשות סדר, כי יש פה כמה פרשות נפרדות. כל מה שאתה ציינת נבדק כרגע בפרקליטות, כן, נבדק. אבל לא, כן. אבל לא בגלל המידע שהתקבל בוועדת היתרים, אבל לא בהקשר של אותו קשר של טיסנקרופ ושל פרשת הצוללות. ידעו במשטרה וידעו בפרקליטות קודם לכן שיש את אותו בן דוד, שיש לו את ההשקעות שלו, שיש שם איזשהו קשר כלשהו של בין הלקוחות של אותם חברות. לא ידעו למשל על היתר לטיסנקרופ למכור צוללות למצרים. גם את זה ידעו. גם את זה ידעו, ידעו את הדברים האלו, והגיעו למסקנה שבכל הנוגע לקשר הזה, הם לא רואים ניגוד עניינים או איזשהו קשר פלילי. זה מה שהם החליטו בין אותם החלטות. הסוד הגדול שבנימין נתניהו החליט לשמור לעצמו ואולי לעוד איזה יועץ, והסתיר אותו מפני שר הביטחון והרמטכ"ל, הוא הציע הרי רק לפני יומיים לספר את הסוד ליועץ המשפטי לממשלה. אז בוא נגיד לך משהו, וזה משהו שחשוב להבין בעניין הזה. הרי גם אומר היועץ המשפטי לממשלה, הגיע נתניהו, סיפר לנו את הדברים האלו, ואנחנו החלטנו לא להעמיק את החקירה. לא לשמוע את הסוד. כן, לא להעמיק, לא לבדוק בכלל מה הסיפור נכון. של מצרים. למה זה קרה? המשטרה בדקה בהנחיית היועץ המשפטי לממשלה עבירות פליליות, מה שמעלה חשד לעבירות פליליות פר אקסלנס. זאת אומרת, אם מישהו היה בניגוד עניינים או קיבל שוחד. ברגע שהגיעו למסקנה, עוד לפני שראש הממשלה הגיע אליהם בכלל, שהוא לא נמצא בניגוד עניינים, כי כל סביבתו אומרת, הוא לא יודע על הקשרים האלה. עצרו את הכיוון הזה. עצרו את הכיוון, לא נוגעים בזה. זה החלטות ביטחוניות, לא, הם לא חקרו אם ישראל צריכה 6 או 9 או 10 צוללות. אז על מה ההתלבטות עכשיו? ההתלבטות עכשיו לא נוגעת לתיק הצוללות. מסתכלים על המידע שהתקבל לגבי המניות, לגבי הקנייה, המכירה, מעלה כל מיני חשדות אחרים, אם זה עבירות מס, אם זה עבירות של אי-דיווח, חלק מהדברים האלה יתיישנו. אם תרצה, זה יותר קשור לתיק 1000 ולטובות ההנאה שאולי קיבל או לא קיבל, והיחסים בינו לבין בן דודו, ופחות לתיק 3000, כי יש קשר בין אותו בן דוד לטיסנקרופ, והדברים האלו נבדקו כבר, לא לשם הולכת החקירה, אם תהיה. רוינובסקי, תודה רבה לך. תודה. יום לאחר פגיעה בבית במושב משמרת בשרון, שבו בני הזוג טליה ודניאל וולף אל ביתם או אל הריסות ביתם. שלום להדס גרינברג, כתבתנו, שנמצאת במשמרת. טוב, הרבה לא נשאר מהבית הזה, מה קורה עם בני המשפחה שמאושפזים בבתי החולים? נכון דובי, אז רגע לפני שנעדכן על מצבם של בני משפחת וולף, נעדכן שממש לפני מספר דקות הגיע לכאן שגריר בריטניה בישראל, דיוויד קורי, הוא נמצא כעת בתוך הבית יחד עם סב המשפחה, הבעלים של הבית, רוברט וולף, הוא משוחח איתו כבר מספר דקות, מדבר איתו, כמובן ראה גם את מצב הקשה של הבית, ולמה הגיע לכאן שגריר בריטניה בישראל, משפחת וולף היא במקור בריטית, הגיע לכאן לפני 17 שנים לישראל, התמקמה בין היתר
יותר כאן במשמרת. וצריך לציין, שאלת דובי בנגע למצבם של המשפחה, מצבם הרפואי, אז סבתא, אשתו של רוברט שנמצא כאן כעת עם שגריר בריטניה בישראל, היא במצב עדיין בינוני, מאושפזת בבית החולים בלינסון, וזאת בעקבות רסיס בצוואר שקרה לה עורק, ולכן היא עדיין תישאר גם היום בהשכחת בית החולים, עוברת שם טיפול, אבל מצבה יציב ולא נשקפת סכנה לחייה. הם המשפחה יעל והתינוקת, בת החצי שנה שהיו אמורות להשתחרר היום, לא השתחררו היום, וזאת לאור העובדה שהתינוקת בת החצי שנה, יש לה רסיס קטן בצד האוזן, ורוצים לחכות עד שיוציאו אותו, יכול להיות שזה יהיה מחר, יכול להיות שיהיה מוחרתיים, אבל היום הם צריכים עדיין להישאר בהשכחה בבית החולים מאיר. ושאר בני המשפחה, דניאל, האב והבת הקטנה בת השלוש, וסב המשפחה שציינו אותו לפני מספר רגעים, הם שוחררו, הם כמובן בין היתר גם היו שם היום, כאן היום. בוא נשמע את דניאל, אב המשפחה. אוקיי. אנחנו לא ישנו בעצם, אני לא מאמין שאף אחד במשפחה לא ישן. הרגשה לא נעימה, לא טובה, אבל הכי חשוב שכולם בסדר, והילדה הגדולה השתחררה בגן עכשיו, חזרה לגן. אשתי בסדר, קצת בפניקה, אבל היא לוחמת. יפה. ידס, נסתפק בדברים האלה. כן, תודה רבה. זה... ונאחל למשפחה בהצלחה. בבקשה. נתחילה לבנות את הריסות ביתה. תודה רבה לך. שלום לגילי כהן. שלום, דובי. ששבה עם מטוס ראש הממשלה מוושינגטון. מיכאל שמש יצרף אלינו מיד. כשאתם מקבלים תדרוך, איך נקרא לו? גורם מדיני בכיר בפמליית ראש הממשלה? מטוס ראש הממשלה. שנמצא במטוס ראש הממשלה. שממש נמצא איתנו במטוס ראש הממשלה, ממש ממש. והוא מדבר בהתחלה קצת על עזה, על המצב, אין הפסקת אש, אבל עובר מהר מאוד לדבר על מה שלראש הממשלה נתניהו חשוב. הגולן. הגולן. וההכרה האמריקנית. ובעיקר המשמעויות הנסתרות, או לא כל כך נסתרות, של המהלך הזה מבחינת ישראל, מבחינת ראש הממשלה. ואותו גורם אומר כך, טראמפ בעצם מכיר שאם כובשים שטח, אם יש שטח כבוש, כמו נניח חמת הגולן, אבל במלחמה צודקת, כך אומר אותו גורם, אז זה שלנו. במילים אחרות... העם עם הגדה. העם עם הגדה, בדיוק. העם עם הגדה, לא רק עם הגולן, אלא גם עם הגדה. ואני שואלת את אותו גורם מדיני בכיר okay. שנמצא במטוס ראש הממשלה, אז ביקשת מטראמפ, אז הנושא הזה עלה מול טראמפ, שאולי כדאי להכיר גם בגדה בריבונות ישראלית? אותו גורם חייך ואמר שהוא לא יודע, אבל הרמז ברור, נתניהו מנסה לסרטט שוב שרמת הגולן תחילה. כלומר, התחלנו בירושלים, בהכרה בכך שירושלים בירת ישראל, אחר כך עברנו לרמת הגולן, היעד המוצהר זו כמובן הגדה המערבית, וזה אבני הדרך שמסרטט ראש הממשלה, וכך גם עולה מהתדרוך שאותו גורם מדיני, וכמובן גם רמז לאיראנים, שהנה ארצות הברית ניצבת לצד ישראל ושולחת מסר ברור לאיראנים שרמת הגולן שלנו לנצח נצחים. אז העולם לא מקבל את העמדה האמריקאית. לא רק העולם, גם החבר החדש שלנו פוטין, שהוא בכלל יצא נגד זה. כן. למרות פוטין יש את בעיית העיקרים שלו. בעיניו זו לא בעיה. אבל יש את תוכנית המאה שעומד דונלד טראמפ לפרסם, ובהחלט יכול להיות שזה הסיפור, ששטח C, או לפחות חלקים מהגדה, יהפכו לישראלים, גם אם הפלסטינים לא יקבלו את התוכנית של טראמפ. נכון. אגב, עוד כשטראמפ צייץ בשבוע שעבר על המהלך הזה, היה תכונה מאוד מוזרה בקרב חלק מאנשי הנשיא, ביניהם גם השליח המיוחד ג'ייסון גרינבלט, שאמר, זה השלב, זה חלק מתוכנית השלום שלנו בגדול, כן? הוא צייץ משהו כמו, הגיע הזמן להכיר במציאות הישראלית, אי אפשר לעשות שלום מבלי להתייחס לענייני רמת הגולן. עד עכשיו האמת, כשדיברו על השלום עם הפלסטינים, לא כל כך דיברו על רמת הגולן, אבל כן הם קושרים את זה בהיבט של, א', יש מציאות בשטח, שגם אם העולם המערבי עד עכשיו לא הכיר, אנחנו, ארצות הברית, עושים את הצעד הראשון, וגם שבסופו של דבר ארצות הברית מתכננת להציג מתישהו את אותה יוזמת שלום, אחרי הבחירות, והיא מרמזת שהיא נותנת לישראל כמעט את כל מה שהיא מבקשת. וכשאתם מדברים לא עם הגורם המדיני הבכיר, אלא עם בנימין נתניהו, רגע לפני עלייתו למטוס, בנימין נתניהו תוקף אתכם התקשורת על כך שלטענתו לא הבאתם ולא נתתם זמן מסך לטקס ההיסטורי, יש לומר,
שבו ארצות הברית של אמריקה מכירה בישראליות. טקס שהיה בשידורים חיים פה, כן? שהיה אצלנו בשידורים חיים, והיה בערוץ 12 בשידורים חיים, וערוץ 13 בשידורים חיים. אז למען בנימין נתניהו, שהוא פשוט היה באותם רגעים עסוק, נכון? הוא היה שם בבית הלבן, והוא לא יכל לצפות בעצמו. נכון, אבל אני בטוחה שהוא... בערוץ הטלוויזיה. אני בטוחה שהוא קיבל עדכון שכולם משדרים לייב בפוש נוטיפיקיישנס. אני מניחה שצוות המדיה שלו עדכן אותו. תראה. יונתן אמר לו? יונתן לא היה. אמר לו. רגע, בואי נראה, אז אנחנו למענו, יכול להיות שהוא צופה בנו, למרות שהוא עכשיו בהתייעצות הביטחונית הבכירה, החלטנו לעשות איזה לקט קטן של גם הטענות של נתניהו, וגם מה שבעצם כן היה על המסכים. הנה. זה שאתם לא מכסים את זה יותר מדקה, זה דבר שהתחשבנו איתכם. אבל הדבר הזה בחשבון ההיסטורי הוא דבר ענק. אני חוזר לטפל בדברים האחרים. And that is why, Mr. President, your decision to recognize Israel's sovereignty on the Golan Heights is so historic. זה דבר שהתחשבנו איתכם. There have been a handful of proclamations by non-Jewish leaders on behalf of our people in our land. Cyrus the Great, the great Persian king, Lord Balfour, President Harry S. Truman, and President Donald J. Trump. זה דבר שהתחשבנו איתכם. So on behalf of all the people of Israel, thank you, President Trump. Thank you for your leadership, thank you for your friendship, and thank you for all you've done to make the alliance between America and Israel stronger and greater than ever. Thank you, Mr. President. Thank you. תראה, אני חייב להכריז בזאת. לא, חייבים לשים את הדברים על השולחן. הטענה שהתקשורת הישראלית לא סיקרה את מה שקרה בבית הלבן, היא לא פחות מאשר פייק ניוז מרושע מצידו של ראש הממשלה. לא יכול להיות, תראה. איך יכול אדם שהוא לא פחות מראש ממשלה לטעון שלא היה מה שכן היה? כלומר, אם הוא אומר שמש, בוא הולך לבדוק, נכון? אז הלכנו לבדוק, כפי שראית. אבל תראה, אני רוצה... כן, היינו פה באולפן הזה, במשך שעות. דובי, אני רוצה להגיד לך, גם אני הייתי שם. אז מה הסיפור של ראש הממשלה הנכבד? אז אני רוצה להגיד לך שני דברים. קודם כל, בואו נסיים שנייה את הפינה של התקשורת. אני חושבת שזה בדיוק מה שנתניהו רוצה, אנחנו קמפיין פוליטי. שהעם יחשוב שהתקשורת עושה לו עוול, שוב? בוודאי, שהתקשורת נגדו, בוודאי, והוא מרתיר, וכולם עושים לו אנטי, והצדק ההיסטורי והחשבון ההיסטורי יעשה איתנו, כי הוא ברגע ההיסטורי היה שם, ואנחנו לא דיווחנו, כביכול. אבל רגע שנייה, אני רוצה לשים את זה בצד ולהגיד משהו חשוב יותר. תראה, הנסיעה הזו של נתניהו קוצרה במשך, ליומיים קודם לכן, ובמשך כמה שעות נתניהו היה עסוק בהתייעצויות ביטחוניות. אנחנו ירדנו מהרכבים משיירת ראש הממשלה בדרך למטוס, וכולנו היינו בטוחים שהנה ראש הממשלה נתניהו יגיד משהו לציבור על המתרחש ברצועת עזה, על ההסלמה, על ירי רקטות, על אנשים במקלטים. לא רק שהוא... נתניהו לא הגיב. כן. דיבר במשך דקה שלמה רק על רמת הגולן. לא אמר מילה על עזה, רק שאנחנו שואלים אותו עוד ועוד ועוד ועוד. זכותו לא להגיד מה שהוא לא רוצה, אבל אני חושב שחובתו כראש ממשלה לדבוק באמת, לא? אז ניחא האמת, אני חושבת שחובתו כראש ממשלה לדבר על מה שמעסיק את אזרחי ישראל בחיים עצמם, כפי שהוא אומר, כן. שזה בעיקר היום-יום שלהם ופחות ההכרות ההיסטוריות, והן שודרו, הן דווחו. טוב, אנחנו לפוליטיקה, אפרופו פוליטיקה, שבועיים לבחירות, מיכאל שמש כתבנו הפוליטי מצטרף אלינו, יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי מצטרף אלינו, שלום יואב. שלום כאשר אנחנו רואים שאתמול במקביל הדברים המאוד חשובים שמעסיקים את ראש הממשלה, הליכוד פותח בקמפיין חדש, אחרי שלא עבד קמפיין ההזנות האיראניות, או הפריצה האיראנית לטלפון של בני גנץ, פתאום מין קמפיין שאומר מה? שגנץ לא איתנו לגמרי? זה... כן, נכון. איך אפשר להגדיר את זה? זאת הרמיזה. תראה, לפני שבוע קיבלתי מסרון, אולי גם אתה קיבלת מסרון אנונימי, שמדבר על כך שיש איזשהו מועמד לראשות ממשלה שצורך כל מיני שמות של תרופות פסיכיאטריות כאלו ואחרות. צריך לומר, מסרון מאוד תקיף, פניתי מיד לליכוד, האם אתם עומדים מאחורי הסרטון, מאחורי המסרון הנמוך הזה והלא ראוי? חס ושלום ארוך. כמובן שלא, אבל... אנחנו משחקים פייר פליי. נכון, ואני רוצה לומר לך שעכשיו זה כבר, הם לא מחביאים את זה אפילו, זה הפך להיות הקו הפומבי של קמפיין הליכוד. בוא נראה את סרטון, ומיד אנחנו נהיה איתך, סרטון שהליכוד משחרר אתמול, בעקבות שני רעיונות שנתן בני גנץ. שני רעיונות, צריך לומר, ביושר, לא מוצלחים במיוחד. לא מוצלחים. לערוץ 12-13, חבל שהוא לא דיבר אצלנו, אבל... הנה, כך נראה הסרטון של הליכוד. יונית, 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 יונית. יונית, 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 הנה אני עונה לך. אל, אל, אל,
על הבסיס. לא להפיל את חמאס, לא להיכנס לעזה מבחינתך. חמאס בעבר חוקה קשות. זו שאלה פשוטה. מגיעים להישג צבאי, צריך למצות אותו. יונית. חבריי מכירים אותי, יציב לחלוטין, הציבור מסתובב, שופט אותי, רואה את זה בכנסים. נדמה לי שאפילו הסקרים די... יציב לחלוטין. רק צריך לומר, יואב קרקובסקי מצטרף אלינו, למי שפחות מכיר את היצ'קוק, שהאפקט הקולי הספציפי הזה הוא מהסרט פסיכו. בסצנת הרצח במקלחת, במקלחת. ואולי זה גם מתקשר להקלטה ששוחררה, שבה מעלה בני גנץ את האפשרות שאולי נתניהו מבקש את נפשו. יואב, מה אומרים בליכוד? האם זה הכיוון לטעון שהמועמד ממול אינו שפוי? זה בעצם הקו, אבל אני רוצה להחזיר אותך, כרגיל בשיחותינו מדי פעם, כמעט 13 שנים לאחור, כאשר קדימה מקיימת את קמפיין הבחירות ב-2006 נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, אז הם התנאו בקמפיינים שבאו לנסות לדבר על מצבו הנפשי של יושב ראש הליכוד. אז אני רוצה להזכיר, הליכוד הגיע ל-12 מנדטים, ולכאורה לא היה יריב המיידי מול אריאל שרון, אחר כך מול אהוד אולמרט. הדרך היחידה העיקרית שבה הם ניסו בעצם להראות שבנימין נתניהו בעייתי ברמה הנפשית, זה בנימין נתניהו מזיע. בוא נחזור לימינו. מה שאנחנו רואים כאן... הליכוד טוען שבני גנץ אינו שפוי, והוא מסתמך על אותן בעיות תקשורת בין יונית לוי לבין נקודת השידור בוושינגטון, ומזה אנחנו רואים להסיק את המסקנה. אני חושב שהפרסום של עמיתי ספי עובדיה בחדשות 13, עם ההקלטות של בני גנץ, שבהם... הוא נשמע בעצם אומר שראש הממשלה בנימין נתניהו מנסה אולי לפגוע בו, אולי לפגוע בו פיזית, אולי היה רוצה לראות אותו נפגע, זה נשמע כאילו בנימין נתניהו מנסה להתנקש בו. הדבר הזה הוא בעיה בקמפיין של כחול לבן. אם עד מוצאי שבת, עד הפרסום הזה, אפשר לומר שכחול לבן היו על איזשהו סוג של גל, אילצו את בנימין נתניהו לצאת לדבר, להתראיין, בגלל קמפיין הצוללות והמניות, ההקלטות האלה מהוות בעיה מבחינתו של בני גנץ, וגם חוסר יכולתו הקוהרנטית להביע את עמדתו, להתייחס לעניין הזה בשני הרעיונות שהתקיימו אתמול. הדבר הזה הוא בהחלט קיסם במדורת הקמפיין של הליכוד, שמנסה לעשות דה-לגיטימציה לבני גנץ. עכשיו גנץ יכול לטעון, לא התכוונתי לרצח, התכוונתי לרצח אופי. נכון, אבל זה לא משנה שהמטאפורה הזאת לא נתפסת בציבור. ההקלטות האלה עושות לו נזק, ומהוות קיסם במדורת הקמפיין של הליכוד מבחינת הליכוד. זה כמעט לגיטימי, העניין הוא שזה באמת נראה כמו סרטון מאוד בעייתי. אני שוב אומר, הוא לגיטימי בקמפיין בחירות, כבר ראינו דברים כאלה. הקורבן הקודם, בדיוק בהיבטים האלה, היה בנימין נתניהו עצמו. מיכל שמש. תראה דובי, דבר ראשון, הרעיונות של גנץ, כפי שאמרנו קודם, לא היו מוצלחים, ועל כך צריך לומר, הוא מקבל את הביקורת הזאת ובצדק, אבל הבעיה של, צריך לומר, לא רק גנץ נמצא בבעיה, אלא גם הליכוד נמצא כרגע בסוג של מלכוד עם הסיטואציה שבה ערב הבחירות, שבועיים לפני הבחירות, הוא נגרר לעימות אלים מול עזה, בלי לספק תשובה של ממש. אז גנץ מתמודד גם עם הקלטות מביכות, וגם עם, גם עם רעיונות לא מוצלחים. אגב, סקרי מנדטים מהיממה האחרונה אין לנו, נכון? אנחנו לא יודעים איך משפיע לא הרעיון במוצאי שבת, לא הרעיונות של גנץ, לא הסרטונים של הליכוד. הסקרים האחרונים הם מסוף השבוע, ששם דווקא גנץ בסדר. מוביל בכמה מנדטים. אבל אני רוצה לומר לך מילה אחת על הרעיונות של גנץ. בסביבתו אומרים, הוא היה חלש, הוא היה עייף, והוא גם לא כל כך הרגיש טוב. Okay. זאת הסיבה לכך שהוא נראה בצורה הזאת. וזה האיש שאומר שהוא מוכן לעימות עם נתניהו, לא בטוח שהוא... מעניין מאוד לראות בשבועיים האלה, דרך אגב, כמובן שהמפסידים הם המפלגות הקטנות מהסיפור הזה, אבל גנץ עצמו ונתניהו יצטרכו להצדיק את המקום שבו הם נמצאים בנקודה הזאת. חברים, תודה רבה, מיכל שם שואב קרקובסקי. עוד מעט אנחנו נעלה זיכרונות מתשדירי התעמולה של פעם. הפסקה קצרה ואחריה, 40 שנה היום, לחתימה על מדשאת הבית הלבן, הסכמי השלום בין ישראל למצרים, אחרי קמפ דיוויד. נחזור לרגעים ההיסטוריים והדרמטיים ההם. וגם, למה החליטה סוכנות החלל האמריקאית לבטל את הליכת החלל של הנשים האסטרונאוטיות בחלל? לא תאמינו מדוע. הפסקה קצרה, מיד חוזרת. התחזית בחסות.
מחסני תאורה מאירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. חורף קיץ סתיו אביב. כבר 50 שנה שקבוצת מזרחי ובניו בונה בלי הפסקה ברחבי ישראל. מחסני תאורה מאירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. חורף קיץ סתיו אביב. כבר 50 שנה שקבוצת מזרחי ובניו בונה בלי הפסקה ברחבי ישראל. הקרב האחרון על סוריה, סדרת כתבות בלעדית השבוע בחדשות הערב עם דוריה למפל, כאן 11. עד שהוא הגיע לשלטון חיינו במדינה שבה היו כאלה שקיבלו את הכל ואחרים לא קיבלו דבר. מצד אחד הוא אומר שהוא רוצה שלום, מצד שני הוא מדבר על שלמות המולדת. זה היריב שלנו, אנחנו עושים. תפסיק עם השנאה שלך. אנחנו אומרים בבגין, זה כבר עבר לשלב של מכות. כאילו שהוא איבד שליטה על מה שקורה פה. ימי בגין, סדרה בשלושה חלקים. מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. לקחתי אקדח אוויר, הייתי באטרף באותו רגע. לפעמים חולה נצמד פה לדלת ומנסה לברוח. אם קושרים מישהו, זה פה? זה עוד רגע התפרצות, עוד רגע. אנחנו לא מרפאים אנשים. אנחנו עוזרים להם שיהיה להם קצת פחות כואב. אימא, לא, חוטחת, אני לא רגועה. הכאב, אדם, מה קורה לזה? יוצאים מהכלל עם רוני קובן, ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. לסוף שבוע בצפון ולשעה בקניון. הונדה HRV, רכב פנאי משפחתי לאנשים שאוהבים לנהוג. פנסיה זה לא אופנה, פנסיה זה מגדל. בוים בוים מנדל בוים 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 מנדל בוים. מזרני מנדל בוים, שיהיה לכם לילה טוב. ערב ערב חזרנו מיד עם יעקב ואחי מאיר, 40 שנה היום ללחיצת היד משולשת, הסכמי השלום עם מצרים בבית הלבן, יש מי שזוכר היטב. אבל לפני כן, אחרי הכרה של דונלד טראמפ ברמת הגולן כישראלית, הכרה היסטורית, אסד מוציא את האנשים לרחובות. המשטר הסורי מיהר לגנות את המלאך של טראמפ. גם בעולם הערבי יצאו בגינוי. שלום לרועי קייס, כתב התחום הערבי. שלום, דוד. תחום העולם הערבי. טוב, חשבנו שהם לא יאהבו את זה, אבל אולי טראמפ חשב שבגלל הידידות עם סעודיה וכולי, ככה זה יעבור יותר בשקט. כן, לא נכון, ממש. אנחנו תכף נדבר על התגובות במדינות ערב, אבל קודם כל התגובה של המשטר הסורי. היום אנחנו רואים שלל של הפגנות ברחבי סוריה, באזורים שאסד שולט בהם, שזה למעשה רוב המדינה, אפשר אולי לראות את התמונות. אוקיי, פנימה. אסד הוציא את האנשים גם בקונטרה, גם באזור סווידה, הר הדרוזים. פשוט אנשים מקרים את דף המסרים של המשטר הסורי. הגולן הוא סורי, הוא שלנו. אנחנו נחזיר אותו בכל האמצעים שעומדים לרשותנו. ולמעשה יוצאים נגד דונלד טראמפ. הוא הפר את החוק הבינלאומי. ההחלטה שלו זה התקפה.
התקפה משווה נגד הריבונות, דקות ספורות אחרי ההכרזה, כמו שראינו אתמול את ההכרזה בארצות הברית, בוושינגטון, אז ראינו פה, המשרד... בטלוויזיה, כן, שודרה. ראינו פה, ראינו צריך ביחד. להגיד, כי יש מי שטוען שהיא לא נכון, שודרה. נכון, אז ראינו את, את זה יחד, ואז משרד החוץ הסורי ישר הוציא תגובה, ואני רוצה לתמצת לך את התגובה הסורית בקריקטורה הבאה שפורסמה היום, באתר של רשות השידור הסורית, הגולן, כמו שאתה יכול, בצבעים של דגל סוריה, והנעל בפיו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. ש... עם איזה רוגת קשה, משליחה אותה. כן, ובואו נעבור לסינק מאחד מהמשתתפים בהפגנות, מושל מחוז קונטרה, מכוון הישר מלמעלה, הנה. טראמפ ועמאק כדלק, נתניהו, האולי, אתנן, אסבחה עמיין. وكما يقال اذا الاعمى قاد اعمى فكلاهما سيسقط في الحفره ولن ياتي هذا القرار على شيء جديد من هو ترامب حتى يقول ان هذه الارض لفلان او لفلان זה ממש מעבר לגבול. שם החבר'ה ממושמעים, יש פקודה מלמעלה, מבצעים. ונגיד שכמובן, כמו שציינת, מדינות מפרציות, מדינות ערביות לא אהבו את ההחלטה הזאת, גינו, הביאו צער, מדינות גם שנחשבות לידידות מאוד טובות של ארצות הברית, סעודיה, איחוד האמירויות, בחריין, אומן, כל המפרציות, גם כמובן החברות של המשטר הסורי, איראן, אנחנו עוד מעט נשמע, יש נאום של נסראללה, בטח גם הוא התייחס לזה, רוסיה גם לא אהבה את זה, לא ערבית, אבל עדיין חברה טובה. עכשיו, למי שואל את עצמו, האם להכרזה יש משמעות מעשית? כלומר, האם ארצות הברית של אמריקה תפתח איזה קונסוליה במג'דל שמס? לא. האם הלבנט יהיה שם טעימה יותר? גם לא, נכון? נכון, אבל אין ספק שזה מחמם, עשו לחמם את השטח, כלומר, ההפגנות, יכול להיות שיהיו פרובוקציות בגבול, דברים בסגנון הזה, וגם בצד הישראלי נערכים. בהקשר של התגובות הערביות, אני רוצה להראות לך איך שדרן מצרי אתמול הגיב להחלטה, לא בצורה רגועה מדי, הנה. אוקיי. ربما لم اكن استطيع ان اخرج اليوم على الهواء لواجه الجمهور وانا هكذا في حاله انهيار تام وشامل لهذه الممارسات الفاضحه المفضوحه من الاداره الامريكيه يوقع هذا الرئيس الاحمق الاخرق على ورقه بانه يقر بان الجولان اراضي اسرائيليه ما هذا العبث טוב. עצבני משהו. כן, לא בקור רוח מקבלים את ההודעה האמריקאית. תודה רבה, רוי קייס. תודה. היום בדיוק מלאו 40 שנה ללחיצת היד המשולשת בין בגין, קרטר וסדאט, לאחר טקס חתימת הסכם השלום ההיסטורי בין ישראל למצרים. ואנחנו רוצים לדבר מי שיש לו פרספקטיבה לימים ההם, יעקב אחימאיר, שלום. ערב טוב, אבל ברשותך, דוביק, אני רציתי להעיר משהו לראש הממשלה. בבקשה. אני רוצה להביע את ההשתוממות שלי לפחות כעיתונאי על הביקורת שמתח ראש הממשלה על אמצעי התקשורת שלא סיקרו את המעמד בבית הלבן בדבר ההכרה האמריקנית ב... נשבע שהיינו כאן באולפן והראינו את זה בשידור חי. אני במקרה לא הייתי באולפן, אני במקרה, או שלא במקרה, צריך לומר, הייתי בבית ולא זפזפתי, ולפחות הערוץ הזה שידר שידור חי רצוף של כל הטקס הזה עם תרגום מצוין, ואני אני לא יודע, אני חושב שראש הממשלה צריך לבדוק מי מסר לו את האינפורמציה הזאת מירושלים, כדי לומר שהייתה דקה של סיקור. איך אומרים באמריקה? Go figure. כן. נכון? Go figure. אבל בישראל לפעמים אומרים, אולי אתה צריך לחזור בך, אדוני ראש הממשלה. אוקיי. לפני התקשורת, כי נקטת בלשון מאוד מאוד מחריף. אבל יש בחירות, איך זה יעזור בקלפי אם לא יחסו לתקשורת? אני לא מתמודד. יעקב, זה קורה לפני 40 שנה. ביום הזה, כשהשלושה, ג'ימי קרטר, בגין וסדאט לוחצים ידיים, ובימים שקדמו ליום הזה, או בקמפ דיוויד, היו רגעים שלא נראו שזה דווקא הולך להסכם שלום. נכון, אבל צריך לחזור עוד יותר אחורנית לעצם בואו של סדאט. 77? 77 לישראל. אני לא הייתי נוכח, זאת אומרת, כעיתונאי בהסכם קמפ דיוויד, בהחלט הייתי... סיקרתי את נחיתתו של הנשיא סדאט בנמל התעופה בן גוריון, והיום אני יכול להשוות את המעמד הזה ובאווירה שהייתה אז בישראל כלפי מצרים, בסך הכל שנים ספורות לאחר מלחמת יום הכיפורים, זה נניח שאיסמעיל הנייה היה מודיע באיזשהו גוף של החמאס, אני מוכן לבוא לישראל כדי לחתום על הסכם שלום. עד כדי כך אני עושה את ההשוואה הזאת, אני לא חושב שהיא יותר מדי דרמטית. ובעצם הימים האלה, השלום הזה הוא ממש מחזיק מעמד. עובדה, אפשרנו למצרים לקנות צוללות מגרמניה. אבל כל המסע ומתן, אני לא צריך להסביר את זה לצופים שוודאי יודעים. הרי מצרים מתווכת בינינו לבין החמאס.
המעמד של מצרים עולה, הפרסטיג'ה, היוקרה של מצרים, כמדינה מתווכת בין שני אויבים גדולים, ישראל והחמאס, חילופי המידע וגם הפעולות המסיעות בין ישראל למצרים בכל הנושא הצבאי, הביטחוני, טיהור חצי האי סיני מגורמים אסלאמיים קיצוניים. זאת אומרת, פרסום זרים מתן היתר לישראל לסייע בסיוע אווירי בטיהור אותם. נכון, ככה אומרים שמטוסינו הפציצו שם בחצי האי סיני, אבל אני רוצה להעיר עוד משהו, דובי. יש גם צד לא כל כך נעים. אני לא חושב שבמצרים, היום הזה של חתימת הסכם השלום, אני מתעלם לרגע מהמתיחות בדרום, הוא הפך להיות חג עממי. לא בטוח שעושים אייטמים באולפנים שם. כן, אני לא בטוח שגם השגרירות הישראלית בקהיר עורכת מסיבת קוקטייל, כפי שגם בארץ. אני חושב שבארץ לא מציינים את ההסכם הזה באיזשהו מעמד, אולי הנשיא צריך לומר משהו, אני לא יודע אם הוא אמר או לא, אבל איזשהו מעמד, בכל אופן זה היה הסכם השלום הראשון בין ישראל ובין מדינה ערבית, ואני חושב שאנחנו לפעמים, אתה יודע, נוטים לקבל את זה כפשוטו, וזה דבר אדיר בתולדות המדינה שלנו. אני חייב לשאול אותך, אתה תמיד כל השנים נראית לי כעיתונאי מקצוען, מעולה, אבל גם כרוח, לא נוטה לרגשנות מיותרת. האם באותו יום כשסדאת נוחת בארץ, אתה, יעקב אחימאיר, האזרח, לאו דווקא השדר ולאו דווקא עיתונאי והמראיין, איפשהו, אתה יודע, משהו בלב. תשמע, אני אמרתי את זה כמה פעמים, כאשר נסעתי מביתי בדרך לנמל התעופה בן גוריון, כדי לסקר, לא רק אני, היה צוות גדול של הערוץ הראשון, זיכרונו לברכה, אבל בדרכי לנמל התעופה בן גוריון, אני עובר ליד מלון המלך דוד, ואני רואה את דגלי מצרים מתנוססים בישראל על מלון המלך דוד. אתה מגיע לנמל התעופה בן גוריון, ואתה רואה, Welcome President Sadat, באותיות גדולות, באנגלית אמנם, כדי שהוא יבין. כמובן שזה היה דבר בלתי נתפס, עד כדי כך שהרמטכ״ל בזמנו מוטה גור, זיכרונו לברכה, חשב שזה אמבוש. חשש שפה מצרים זוממת, כושרת איזשהו תרגיל כדי לחסל את ההנהגה הישראלית, ומבטן המטוס יצאו, תצא איזה חוליית מחבלים ותקצור את מנחם בגין וכל השאר. אבל אני חוזר ואומר שאנחנו ממעיטים בחשיבות של ההסכם הזה. ממעיטים בחשיבות של ההסכם הזה. אנחנו כבר 40 שנה לא נלחמים עם האויבת הגדולה ביותר שלנו. קציר הדמים שהיה מלחמת יום הכיפורים. היא הנותנת. לא חזר בהמשך. היא הנותנת, כן, היא הנותנת. הרבה תודה שבאת אלינו, יעקב. תודה רבה לך. להעלות זיכרונות. תודה רבה לך. לא רחוק מן הגבול עם מצרים, גבול השלום, יש גבול של מלחמה, וזה גבול עזה. איציק זוארץ, אנחנו אליך, התחלנו את השידור הזה עם טיפה סממנים של אולי הסכם, אולי הסדרה, אולי רגיעה. איפה זה עומד כרגע? כן, אז עוד סממנים שאנחנו יכולים להראות לכם עכשיו. אתם רואים החסימה פה, נשאר פה רק השער הארעי הזה, אבל הבטונדות, אני מבקש מרולי כצלם להראות לכם, הבטונדות פה, טרקטורים, כלים הנדסיים של צה"ל, כבר הסירו אותם. זה מקום שנמצא קרוב מאוד לגדר המערכת. אגב, בחודש נובמבר כאן היה האירוע שבו נורה טיל נונטט לעבר האוטובוס. אתם זוכרים היטב, גם אני, את האירוע הזה. זה מתווסף לדיווחים שקיבלנו על כך שרכבת ישראל חזרה לפעול. הרכבת כבר נראית כאן. מיד אנחנו נקבל הודעה גם מפיקוד העורף שחוזרים לשגרה. אז אין הודעה רשמית של מדינת ישראל על כך שהסבב הזה יסתיים, אבל על פי מה שאנחנו רואים כאן בשטח, כבר יש חזרה לשגרה, רואים גם את הכלים הצבאיים יוצאים מהשטח. אמרת שאנחנו מצפים להודעת פיקוד העורף? זה מה שאמרת כרגע? כן, כן, מצפים להודעה של פיקוד העורף, כי לפי מה שקורה עכשיו, אנחנו עדיין בהנחיות הקודמות. אנחנו עדיין בהנחיות של 300 בני אדם לא יכולים להתכנס, לא יכולים להתכנס יותר מ-300 בני אדם במבנים סגורים, לימודים רק במרחבים מוגנים. תכף גם ההנחיות האלה יוסרו, נחזור לשגרה מלאה. כמו שאמרנו קודם, יש הרבה מאוד תסכול בקרב תושבי עוטף עזה. הם לא יודעים לאיזה שגרה חוזרים. שגרה רגילה, כמו שהייתה כאן לפני שנה, שגרד. או שוב לשגרת חירום. תודה רבה. בדיוק. איציק זוארץ, תודה. לא רחוק מדי מאיציק, משה שטיינמץ, כתב לנו הצבאי, משה, כשהטנקים מאחוריך.
האם התקבלה איזושהי פקודת קיפול שם, או לפחות, האם אתה יכול לראות משהו דומה לזה? להפך, דובי, מה שאנחנו רואים את לוחמי חטיבת שבע, את לוחמי חטיבה שבע עושים עכשיו, זה ממשיכים לזווד את הטנקים שלהם, לעשות כאן עוד כל מיני נהלים, תרגולות, ולצבור עוד כוחות גם בשטח הכינוס הזה מאחורינו. ובעצם מה שקורה כרגע סביב הרצועה זה שקט מתוח, כך מגדיר את זה גורם צבאי שאנחנו משוחחים איתו לפני כמה דקות. מצד אחד, באוגדת עזה שאחראית על ההגנה מפני חמאס, עדיין נשמר התגבור שיש בה כבר כמה וכמה ימים, שם אין שינוי. תגבור הכוחות באוגדה מן הסתם יישאר באותו סדק עד סוף השבוע. לוחמי החטיבות שבע וגולני, שרבים מהם נמצאים כאן בשטח שמאחורינו, הוקפצו לכאן אתמול, אבל צבירת הכוחות שלהם עדיין נמשכת. אין שום פקודת קיפול, כמו שאמרנו, להפך, אנחנו רק רואים אותם עושים כאן את כל התרגולות לפני קרב, כהכנה לאפשרות שבכל זאת משהו יתפתח. חוץ מהם יש גם כוחות גדולים מחטיבת הצנחנים שמוכנים לפקודה לרדת דרום, הדובי. משה, תודה רבה. אז האם רכבת שחוזרת לשגרה או טנקיסטים שממשיכים לזווד את הכלים, לאן אנחנו הולכים? זאב קם, סמוך מאוד להתיוצאות הביטחונית שנמשכת שם במשרד הביטחון בתל אביב. אז לאן אנחנו הולכים? אני מבין שבימין כבר מנחשים שהולכים לרגיעה והסדרה ושולפים את החיצים כנגד ראש הממשלה. יש בחירות עוד שבועיים, נכון? כן, זה נכון. צריך לזכור, אנחנו בסך הכל בלוז פוליטי, גם עם כל האירועים הביטחוניים שמסביבנו. קודם כל, ברמה העובדתית, מאחורינו כאן במשרד הביטחון, ההתייעצות הביטחונית עדיין נמשכת. ראש הממשלה, שר הביטחון, ראש השב"כ וראש המועצה לביטחון לאומי. אבל כמו שכבר אמרת, בימין יש מי שמזהה את הכיוון שאליו העסק הזה הולך, הכיוון של הפסקת אש ורגיעה. בעיקר אנחנו מדברים על יושב ראש הימין החדש, נפתלי בנט, שלמעשה כבר מכין את הקרקע לעובדה שאם הולכים אכן להפסקת אש ולרגיעה, אז בעצם מדובר בהתקפלות ישראלית, בעצם בביקורת על ראש הממשלה שמוביל לכיוון הזה. אני מניח שאחת האמירות שאנחנו נשמע מבנט בימים הקרובים זו העובדה שראש הממשלה קוטע ביקור מדיני חשוב בארצות הברית, חוזר לארץ, מוותר על הנאום באיפאק, והכל בסוף כדי לסגור על הפסקת אש ולא כדי להמשיך במערכה שבסוף לא ישראל החלה בה אלא רק הגיבה אליה. זה המסר שיוצא הערב מכיוונו של נפתלי בנט, ואם אכן זאת תהיה הפסקת אש רשמית, תהיה בטוח שבשבועיים שנותרו עד הבחירות, בתשדירים של הימין החדש, ברעיונות התקשורת, בסרטונים, יככב העניין הזה שנתניהו למעשה נהג בצורה רפוסה מול החמאס. רק בנט כשר ביטחון כביכול יוכל לעשות אחרת. אני מכין אותך מראש שלא תופתע. בחמש וחצי זה מתחיל, כן? פסטיבל התשדירים הראשון, ונוכל לקבל את התשובות לשאלות. האם רפיסות או קשיחות? ממש עוד 28 דקות. תודה רבה, זאב קם, עוד נחזור לעדכון ממך לפני. אנחנו ממשיכים, כמעט שנה בדיוק אחרי הירי בתיכון בפארקלנד, פלורידה, ארצות הברית, הניצולים מתקשים להתמודד עם הטראומה. שני תלמידים שהיו עדים לטבח הזה התאבדו בשבועיים האחרונים, ואנחנו עם מיכל רשף, כתבת חדשות החוץ. מיכל, שלום. שלום, נורא כואב, נורא עצוב, וזה קורה ממש בצפיפות מועדים. כן, נכון, נאמר, הטבח בפארקלנד, 14 בפברואר, ממש לפני שנה, ניקולס קרוז, תלמיד שעבר בתיכון, נכנס פנימה, פותח בירי שכתוצאה ממנו נהרגים 17 אנשים, רובם תלמידים, גם שלושה אנשי צוות. והשבוע, ממש לפני שבוע, סידני איילו, בת 18, סיימה כבר את התיכון, כבר התחילה את לימודיה בקולג', היא נמצאת ללא רוח חיים לאחר שככל הנראה התאבדה. המשפחה שלה אמרה שהיא סבלה מפוסט-טראומה בעקבות האירוע הזה. היא הייתה מטופלת, אבל ככל הנראה זה לא הספיק. לפני יומיים, תלמיד נוסף שנמצא ללא רוח חיים, תלמיד שעדיין נמצא בבית הספר. בוא נשמע משתי תלמידות שעדיין לומדות שם עכשיו על ההתמודדות שנה אחרי. We're still crying at night. We're still scared of loud noises. It's still affecting us. I'm afraid that it's going to open up a floodgate. I really am, because even the strongest people that I knew thought about it right after.
כן, אז עכשיו ההורים שם בפארקלנד ככה עשו התכנסויות, התייעצויות, גם עם גורמי בריאות הנפש. היה שם איזשהו מרכז של בריאות הנפש שהיה אמור להיפתח רק בעוד חודש. הוא ייפתח בסוף מוקדם מהרגיל כדי לסייע לתלמידים. נגיד שהתלמידים האלה היו מלווים באנשי מקצוע לכל אורך השנה האחרונה, אבל כאמור, יש דברים שהם ככה נשארים מתחת לרדאר. בוא נשמע אב לאחת התלמידות שנרצחו שם. הוא עובד כרגע עם מורים נוספים בניסיון באמת לאתר את אותן נקודות תורפה בתלמידים שאולי לא שמו לב אליהם ומתחת לרדאר. בוא נראה. The trauma associated with what happened on February 14th last year is not over for this community. We have to realize the effects of February 14th are going to be with this community. This is an unfortunate thing, but this is a new normal for the MSD, Parkland, and Coral Springs communities. And we just have to recognize that. We can't go back to February 13th as much as we'd like to. ולא רק בקרב התלמידות, מדברים שם בפארקלנד על אב לאחת הנרצחות ש... כן, לא בפארקלנד, אלא בסנדי הוק, מקרה ירי אחר שהיה לפני 7 שנים, גם מקרה מאוד מזעזע, רצח של 26 תלמידים, תלמידי יסודי ואנשי צוות, אב לאחת התלמידות, ג'רמי ריצ'מן, התאבד גם בסוף השבוע הזה. המקרים האלה, דובי, צריך לומר, כבר מעלים תהיות בארצות הברית, האם הנושא הזה של בריאות הנפש מטופל היטב. צריך לומר, אלה מקרים, אמנם בסמיכות גבוהה, אבל הם בודדים. אנחנו לא רואים הרבה מקרי התאבדויות בקרב ניצולים של מקרי התאבדות המונים, אבל אפשר לקשר את זה כמובן גם לפוסט-טראומה ולדיכאון שסובלים מהם אחרי זה. אולי שקודם יטפלו בנושא מכירת הנשק, ואז הם יוכלו להתפנות לדברים הנוספים החשובים. מיכל רשף, תודה רבה. איתמר מאירי, שלום. שלום. הייתה כוונה מאוד מאוד טובה, שלא רק גברים אסטרונאוטים יעשו את הליכת החלל המאוד מורכבת, כדי לטפל בחללית או במעבדת החלל, אלא גם נשים, נכון? כן. וזה לא קורה. ביום שישי תוכננה הליכת החלל הכל נשית, הראשונה מאז ומעולם. שתי נשים, שתי אסטרונאוטיות, היו צריכים לצאת החוצה למשך זמן מסוים, להחליף... החוצה מתחנת החלל? כן, תחנת החלל שנמצאות. הבינלאומית? ולהחליף סוללות. זו הייתה המשימה. אלא שמה קרה? בנאס"א גילו... מתברר. מתברר שאין מספיק חליפות. לשתי אנשים. יש רק חליפה אחת במידה מדיום בתחנת החלל, ואחת האסטרונאוטיות, אן מקליין, זהו שמה, אנחנו רואים אותה בתמונה, הנה כן. כאן במדידות, זו השנייה, היא התאמנה גם עם החליפה הלארג' וגם עם המדיום, והחליטה שבסופו של דבר היא מעדיפה את ההליכה לעשות עם החליפה הקטנה יותר. אבל יש רק חליפה קטנה אחת, כי מה לעשות, בנאס"א לא רגילים שנשים הן אלה שהולכות מחוץ לתחנת החלל, או לחלית כזו או אחרת, ולכן היא נאלצה לוותר על מקומה, ומי שיחליף אותה הוא אסטרונאוט ממין זכר, ולכן שיכנס לחליפה הלארג'. כן, לחליפה הלארג', אין מה לעשות. צריך להבין גם, זה קצת טריקי העניין של התאמת חליפות חלל לאסטרונאוטים, כי בתנאים שאין כוח כבידה, הגוף קצת יותר ארוך, קצת יותר גדול. ואחת האסטרונאוטיות שם גבהה ב5 סנטימטר, זה נכון? בדיוק, כן, כן. מאז שהיא שוגרה בכדור הארץ, היא גבהה בכמה סנטימטרים, ולכן בסופו של דבר היא חשבה שהיא תצליח עם החליפה לארג', אבל היא החליטה ברגע האחרון שהבטיחות קודמת לכל, ולכן בסופו של דבר ההיסטוריה של הליכת חלל כל נשיק לא תעשה בסוף השבוע. כן, טוב, אולי בכל זאת לא היה להם מספיק חליפות בארון. אבל צריך לדבר עם המלבישה, עם המלבישה של נאס"א. איפה המלבישה של נאס"א? לא, כי פה, דניאלה, אורילה, יש שידור, יום שידורים, היא מכינה חליפות לכולם, כל החליפות מתאימות, העניבות מתאימות לחולצות. תראה, בכל זאת אנחנו מדברים על רק 11% מבין 500 האסטרונאוטים שהיו בחלל לנשים, אולי פשוט לא היה להם מספיק חליפות במלאי. תגובת נאס"א יותר קל להחליף אסטרונאוטית מחליפה. לא יתווכח עם נאס"א. תגיד, למשימה הבאה יציידו אותם במספיק חליפות מתאימות בכל ה... מה שאומר לי שיש להם מספיק תקציב לעוד חליפה אחת במידה מדיום. אני לא אמרתי מילה, אגב, מיכל, עדי שנשים מתלבטות מה ללבוש, מה ההשלכות של הדבר הזה. ואני מעריכה אותך. גם לא אמרת שהם לא התבקשו להחנות את החללית ברוורס, וברכנו אותך על כך. כמעט, כמעט הצלחתם לעבור את האייטם הזה כמעט. תודה רבה לשניכם. תודה. הפסקה קצרה, ואחריה נהיה עם הסרטון שהפך ויראלי מאוד, מתעד את רגעי האימה שעברו על עינב כרמי מקיבוץ נירם, הוא כובש היום את הרשת. וגם למי ששכח, עוד שבועיים אנחנו הולכים לקלפי היום. מה זה היום? עוד 20 דקות מתחילים פה בכאן 11 תשדירי התעמולה. למי שזה עוד עושה לו משהו, מתגעגע אליהם, מוזמן להישאר, ייזכר ברגעים הגדולים שלהם. הפסקה מיד חוזרת.
בכל ערב אנחנו כאן, רק למען הציבור, בלי ספינים ובלי להיכנע לאינטרסים. במהדורה העצמאית, המאוזנת והמגוונת בישראל. חדשות הערב, בכל ערב, משתי דקות לשמונה. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הערב ועד כאן, איימן עודה יהיה כאן כדי להציע שישראל תגיב על הטיל מעזה בשלושה טילים של ערן זהבי. ביחד נעודד ערבים לצאת ולהצביע ונשאל את איימן עודה שאלות כל כך נוקבות, שהוא עוד יתגעגע לימים הנעימים שהשב"כ חקר אותו. אם יישאר זמן, סימן שדיברנו מהר מדי. עד כאן הערב, מיד אחרי המרדף. הערב במרדף עוד ארבעה מתמודדים ינסו לנצח את המוח הכי מהיר בטלוויזיה, הצ'ייסר. מי ינצח? המרדף הערב מיד אחרי החדשות. התוכנית בחסות מחסני תאורה, מהירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. פנסיה זה לא אופנה, פנסיה זה מגדל. פוליסן, אומנות הצבע מיפן אצלכם בבית. פוליסן, הום קוסמטיקס. פלס מודיעין, דיור מוגן הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. לילה טוב. לילה טוב. מנדלבוים. בוים, בוים, מנדלבוים. מזרני מנדלבוים. ערב חזרנו אל האימה שחזרה אתמול לבתים בעוטף עזה, בממד עם כלב. זה תיעוד של עינב, תושבת נירעם, מתוך המרחב המוגן. אתמול היא מעבירה את הלילה לצלילי האזעקות והפיצוצים ומצלמת את עצמה. זה הופך למאוד ויראלי, כך זה נראה אתמול בלילה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם עינב קרמי מקיבוץ נירעם. שלום עינב. שלום דוב. מה שלומך? עייפה, קצת מתוחה, כי השקט הזה הוא קצת שקרן, אבל בסדר, קצת מתוששת, מתוששת מהלילה. איך עלה הרעיון לצילום העצמי הזה, לסלפי וידאו בממד? אני פשוט רוצה שזה כבר הרבה זמן העניין הזה שאנחנו רוצים לשתף את הרשת החברתית, כי אנחנו רואים בעצם כמה היא גדולה וכמה דברים היא יכולה להפוך ולעשות. ברור. אז פשוט רציתי שהעולם ייחשף לזה ברגע האמת, שיראו באמת מה, איך מתנהלים הרגעי אימה פה. וזהו. ואז הפוסט הזה הופך למאוד ויראלי. עשרות ומאות. כן, לא התכווה. פשוט העליתי אותו לסטורי באינסטגרם האישי שלי, שצופים בו רק החברים שלי. משהו כמו רבע שעה, ואז פתאום התחילו לתייג אותי ולשלוח לי הודעות של הזמנה למרכז, ושאני אהיה חזקה. ובבוקר התעוררתי לכל הרעש. הייתה דילמה אם להעלות את זה או לא להעלות, אם לחשף, הרי מדובר ברגעים מאוד אישיים, מאוד אינטימיים. האם שאלת עצמך את השאלה אם הם משדרים חולשה, לא משדרים חולשה, אם את רוצה לראות ככה? כן, האמת שכן. זה קשה בעצם לחשוף את עצמך ולהראות חולשה, כי הרי בן אדם שמראה חולשה אז... הוא קטן וחלש. אבל הרגשתי שאני צריכה, כאילו שאף אחד לא עושה את זה, או שמעטים עושים את זה, ואם מישהו צריך להיות גיבור ולקחת את זה לידיים שלו, אז אין לי בעיה שזאת תהיה אני, גם אם אני לא ממש נראית טוב בסרטון, וגם אם זה בבית ובאינטימיות שלי, אני מעדיפה שמישהו יעשה את זה כבר. וזאת תהיה אני, זה לא כזה נורא. אני חושבת שהעברתי את המסר מצוין. בהחלט. ולראות את התמיכה, אני קיבלתי אפילו הודעות בספרדית מספרד, שהם תומכים בישראל. אז יש בזה גם המון המון טוב. חוץ מזה שקצת מבאס שזה חדירה לפרטיות, ונראות בן אדם בוכה. זה לא נעים. זה מה שעובר עלייך בכל ליל רקטות? מה שאנחנו רואים עכשיו? לא, יש מקרים יותר גרועים גם. יותר גרועים. כן, אבל בגדול כן, במיוחד עם הכלב, שהוא כבר 4 שנים אצלי, אז הוא 4 שנים סובל איתי מהקסמים.
כן, אבל זה כל לילה. בחודשיים האחרונים יש ממש לילה, לא מספרים את זה, אבל יש לילה פיצוצים, מטענים שזורקים עלינו, בלונים. על הגדר, ובלונים שביום שישי נפל לי בלון עד הבית של ההורים שלי, בלון נפץ. אז כן, זה ממש לילה. ברור. פשוט אתמול זה היה כבר עוד פעם כמו סבב הסלמה, עם מתח הרבה יותר חריג וגדול. את בעצם חווה את זה מאז גיל 7-8, נכון? כן. בנירם, מאז שאת ילדה. מגיל 7, כשאני הייתי בת 7, אז בערך היה הקסם הראשון שנורה. ואת חושבת שיכול להיות שזו פוסט-טראומה של ילדה שבעצם חווה שוב ושוב את העניין מאז שהיא בעצם זוכרת את עצמה? אני לא חושבת, זה פוסט-טראומה. זו פוסט-טראומה. זה פוסט-טראומה, והטיפולים פה, אני עכשיו אדבר בשם רוב העוטף, שהחוסן שאנחנו מקבלים מהמדינה הוא מאוד עוזר, אבל הוא ממש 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 לא מספיק. ואם אנשים חושבים שזה מספיק, אז שיחזרו לסרטון שלי ושיראו אותו. כי אני חושבת שהחוסן שלנו גם הוא כמו, הוא נשחק. זאת אומרת, בשנים הראשונות היינו קצת יותר חזקים, וזה פשוט דוח. עד ש... ויש עדיין משפחות שקמות והולכות. את תלכי, את חושבת? תגדלי ילדים באקלים הזה? שאת חיה בו? זה קשה לי להגיד. ברגעי מה כמו אתמול, אני אומרת לעצמי, די. זה היום האחרון שלי, אני עוזבת. וואלה. אבל בסוף, כאילו, אחרי שקצת נרגע המצב, זה אבסורד, כן? אבל... אז אני אומרת, איך אני יכולה לעזוב את זה? אני מסתכלת, אני אומרת, זה הבית שלי פה, פה גדלתי, פה... אפשר ממש להסביר את זה. מה היית רוצה שהקברניטים יעשו עם הסרטון שלך? אם בנימין נתניהו רואה את העניין, הוא אמור לעשות משהו אחרת, זה אמור להשפיע עליו איכשהו? קודם כל, אני אשמח ש... יש לנו פה חן בקיבוץ, אני אשמח שהחברי קבינט יבואו לישון פה לילה. רעיון. ולאו דווקא בסדרות כל הזמן. שאפשר לבוא לתמוך בנו בעוטף עזה הקיבוצים והמושבים, ואני מצפה שיגיבו בחומרה, כי אני חושבת שזה מרגיש לנו בתור תושבים שהכוח ההרתעה של צה"ל ירד לאבדון, כאילו שחבורה של טרוריסטים מאחורי הגדר צוחקים ולועגים על חיילים שלא יכולים להגיב, ומדינה שלמה מפוחדת. האמת שקיבלתי עכשיו שאני נזכרת, אני קיבלתי תגובה מפעיל או משהו בערבית באינסטגרם. מה זה היה? הוא פשוט שחק על הסרטון שלי בוכה. אז סביר להניח שהוא פשוט היה שמח שזה מה שאנחנו חווים פה. אז... אוקיי, נבדוק מה קורה בצד השני. נב קרמי, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה, דוב. תודה. כך בדרום. שבועיים בדיוק לבחירות, היום מתחילים תשדירי התעמולה של המפלגות והרשימות השונות בבחירות לכנסת ה-21, ממש בעוד 13 דקות, רגע לפני החומר החדש שיש מכורים לו, אנחנו רוצים להיזכר גם בעבר. יונתן גת, שלום. שלום דובי. נוסטלגיה של תשדירי התעמולה. כמה שתצליח ליהנות ממנה, אני כמובן. גם אני שם את זה להקלטה. תראה, בשנת 1996 מגיע לישראל יועץ הסתרים האמריקאי ארתור פינקלשטיין. בן אדם די מוזר, אבל עם תובנות מעניינות, שטוען שתשדירי התעמולה ששודרו עד עכשיו היו ארוכים מדי, משעממים מדי, וצריך לקצר אותם לחצי דקה בלבד. ולחזור על המסר, להקות בפטיש על המסמר עד שייכנס. בדיוק, וזה צריך להיות מאוד אגרסיבי. נכון. אנשי הליכוד, ובראשם לימור לבנת, אומרים לו, ארתור, זה לא יעבוד. אבל הוא אומר לה, לימור, תשדרו את מה שאני אומר, ערב-ערב, ואז נולדה... הזכוכית הנשברת. בואו נראה. מי אמר, בין אם ירצו הישראלים או לא, ירושלים היא בירת פלסטין? מי התחייב להילחם בטרור ובאותו הזמן שחרר רוצחי ישראלים? מי יכול להילחם בטרור אבל לא רוצה? ומי מנותק מהמציאות וסומך עליו? פרס וערפאת, השילוב הזה מסוכן לישראל. שנראית התמונה של ביבי וערפאת, לא הרבה זמן אחרי הבחירות.
תשמע, אנשי פרס היו די המומים וחשבו שזה לא יעבוד, הציבור לא יקבל את התשדיר. עבד, עבד. והם נשארו עם תעמולה אומנותית כזאת ודי יצירתית, אבל לא אפקטיבית. הם ניסו ללכת על הראש של נתניהו בגלל שהוא משתמש ביונת השלום, ניסו להגיד, נתניהו, היונה שלך מזויפת. בואו נראה. בסוף השבוע חשפה הטלוויזיה איך צולמה היונה מתשדירי הליכוד. כך היא צולמה, יונה קשורה בחוט. זוהי יונת השלום של ביבי, יונה שלא עפה לשום מקום. השלום של ביבי לא יכול לעוף, הוא קשור. הוא קשור לאריק שרון, הוא קשור לרפור. תגיד, ומי חשף את היונה הקשורה על חוט, אתה יודע? כן, הם הצליחו למצוא שזה בעצם את יונה קנויה שצילמו אותה בקנדה. וככה היא דלפה, הצילום הזה הודלף לחדשות, וכך כל הסיפור הזה נחשף. אבל בעצם זה לא עזר למפלגת העבודה. נתניהו הצליח עם התשדיר ההוא של הזכוכית הנשברת והאוטובוסים המתפוצצים, לצמצם פער של 18% מול פרס, ולנצח בפער של אחוז, בסך הכל. אני יכול לספר לך על הלילה הזה ליתר, בכל הפרטים שלו, דקה אחרי דקה. אתה היית שם בלילה, כשהמזכרים התהפכו. עכשיו, אתה יודע שאומרים שג'ינגלים יכולים להרוויח, להביא למפלגה הרבה קולות. היה אחד כזה, נכון? אנרי ברטר, שחיבר את הג'ינגלים. הוא עשה גם את הליכוד, הוא נכון, וגם את הליכוד ב-88, והוא גם יצר את הג'ינגל ב-1992, שאומרים שהביא... נכון, אבל לפני כן הוא יצר את הג'ינגל של מרץ, okay. שאומרים שבזכותו הם זכו ב-12 מנדטים, קשה למדוד את זה, אבל בואו נזכר רגע בשיר yeah. המקפיץ. גם הפוליטיקה בכלל הייתה שונה, העם נטה שמאלה, האמין להבטחות השלום. אבל תשים לב, מרץ, נכון, מרץ הצטיירה כמאוד רעננה, צעירה, עם יד על הדופק, מרגישה את רוח הזמן. ומה שמעניין זה שאותו הנרי ברטר אחר כך הלחין את הג'ינגל של אריאל שרון. אריאל שרון ב-2001, עדיין היה זכור ממלחמת לבנון, נחשב לאיש מפחיד, יש כאלה שתיארו אותו כמפלצת ממש. ואז הוא מצא הסיסמה, שעשו... רק שרון יביא שלום. בדיוק, וציירו אותו כסבא טוב, שמרים את נכדיו, וכל מה שהוא עושה ביום יום שלו זה לראות באחו. מה זה נכדיו? מרים כבשה על הכתפיים. נכון. הנה. בואו נזכר רגע בג'ינגל הזה. אריאל שרון זוכר. תגיד, התחושה שלך שהעסק הזה עוד עובד, כי אנחנו מוצפים בסרטונים יום ולילה, ולאו דווקא עם כל הצבעים המריבים, אלא הדברים הרבה יותר אפקטיביים, ראינו אותם קודם. כן, תראה, הם לא עובדים בבלוק של שעה של תשדירי תעמולה, הם יותר עובדים כשאנחנו מקבלים את זה בוואטסאפ או בטלגרם, וזה הופך להיות ויראלי, ואנחנו נתקלים בזה בפיד שלנו בפייסבוק. כך שיכול להיות שהאפקטיביות של התשדירים האלה תהיינה, אם אנחנו נדבר על תשדיר יוצא דופן, למחרת, אצלך בתוכנית, אז יהיה לו יותר אפקטיביות. ואולי נסיים יש עם משהו התשדיר... לסיום? כן, נסיים עם הג'ינגל, אולי האהוב ביותר, כזה שדורג לא פעם, כי אולי הג'ינגל הטוב ביותר, הוא הולחן לא על ידי הנרי ברטר, אלא על ידי שמוליק נויפלד. תזכיר. והוא ישראל מחכה לרבין. אהה, היו זמנים. בואו נראה. ישראל מחכה לרבין, יש הסכמה לכל אותם חקלאים מאושרים בשדות שהסתכלו למעלה, היום אין לא חקלאים ישראלים שעובדים בשדות, נכון? והם גם לא מסתכלים למעלה על ההליקופטר. ושמת לב שרואים את רבין רק לשנייה אחת, זה הכל חיטה, אתלטים וכו'. היום לך תצלם תאילנדי בשדות.
תודה רבה, יונתן גת, תודה. כאמור, אנחנו ערב ערב נהיה כל יום מ-4 וחצי עד 5 וחצי. ב-5 וחצי יחלו תשדירי התעמולה עד ליום הבחירות, וב-6 וחצי העולם היום עם מואב ורדי. מואב איתנו, שלום מואב. שלום דוד. היום חדשות הערב הפרק השני של התיעוד המיוחד שאתה מביא מסוריה. דאעש נוצח, אבל המלחמה בעצם נמשכת. מי ומי בנלחמים? נכון, ואנחנו היום בפרק מגיעים לפעתי העיירה בהוז, למעשה המעוז האחרון של דאעש שנפל בסוף השבוע האחרון. אנחנו שם לפני 3 שבועות. ומה שקורה, יש איזושהי הפסקת אש הומניטרית. הנשים והילדים של דאעש מורשים לצאת במין מסדרון הומניטרי לשדה. פשוט שדה פתוח, שם הם ישנו מתחת כיפת השמיים. בואו נראה קטע שאני פוגש אותם שם. הוא מדבר איתם על מה הם עברו ואיך הן מרגישות בסיטואציה שבה הן נמצאות. הנה. לאישה הזו קוראים פאטימה. היא מספרת שהגיעה לסוריה לפני שנתיים דרך טורקיה ושבעלה נהרג בהפצצות האחרונות. עכשיו היא כאן עם 4 ילדיה הקטנים שמתחלקים בכמה ביסקוויטים. פניה של אחת הילדות מכוסים פצעים. And what's going to be next? כמה כאלה יש? כלומר, נשות דאעש, ילדי דאעש? מאות ואלפים. גם רובן הם לא סוריות או עיראקיות. הם הגיעו מבלגיה. הם הגיעו מהפיליפינים, הם הגיעו מצרפת. ולאו דווקא רוצים אותם בחזרה בארצות המוצא. אין להם לאן ללכת כרגע, כי לא תמיד רוצים אותם. והטרגדיה הגדולה היא כמובן הילדים. 3, 4, 5 ילדים לאם כזאת. הבעל או נהרג או נשאר מאחור להילחם או נלקח בשבי. גם את זה נראה בכתבה. והסיפור של המקום הזה הוא בעצם סיפור של אזור שלא ברור מי שולט בו. אנחנו עם הכוחות הקורדים, שהם שולטים בכל האזור, אבל הדרך מאוד מאוד לא בטוחה מצפון, דרך אזור דיר אזור, איפה שעבר הכור הסורי שישראל הפציצה, ועד האזור הזה לאורך נהר הפרת, בוא נראה קטע מהנסיעה. איתנו ברכב חייל חמוש. אנחנו רוצים לעצור לצלם, אבל המלווים שלנו דרוכים, לא מוכנים לעצור בדרך הארוכה אפילו לא לדקה. אין לדעת מי נמצא כאן ומי מעביר מידע על עיתונאים זרים שעושים את הדרך דרומה. הונה, לא יסים לנוח כוח. יוג'ד חלאיה. חלאיה, נאימן. אוקיי? דאעש? דאעש, דאעש. הוא משלחים. אבל את מציאות החיים כאן אפשר להבין היטב גם במבט מן החלון. חלוקת נפט בג'ריקנים, בתים הרוסים מהפגזות, והמחשבה שלא מרפא ממך. כל כך קרוב אלינו לישראל, וכל כך רחוק ממציאות החיים שלנו. מה, בוא נדבר רגע על הקורדים. העולם חב להם חוב גדול. כבר הם היו בחזית המלחמה בדאעש, נכון, שהיו הפצצות, מפה הפצצות שם, הם עשו את העבודה בשטח. הם לא הולכים לקבל צ'ופר על העניין הזה. החלום על קורדיסטן לא הולך להתגשם. לא, החלום לקורדיסטן לא הולך להתגשם. אני מדבר איתם, והם מדברים על כך די בפתיחות, על שני דברים הייתי אומר. אחד, על כך שהם לא רואים בישראל אויב, אלא אפילו בעלת ברית, הם גם רואים איזשהו זיהוי של שותפות גורל ביניהם לבין היהודים או הציונות, שככה קמו מאפר השואה והקימו מדינה. והאמריקנים למעשה סובבו את גבם אל הקורדים שעשו את רוב העבודה מול דאעש. האנשים האלה שאנחנו רואים בכתבה ומצטלמים בכתבה, הם אנשים שעמדו כמעט באופן חשוף ומאוד מאוד בודד מול דאעש. הם הבוץ און דה גראונד, שהאמריקאים כבר נמנעים מלעשות את זה. נכון, עכשיו הזכרת את חלום קורדיסטן הגדולה, נגיד לצופנו, קורדיסטן, אנחנו נעסוק בזה בפרק מחר, יש משהו כמו 25 מיליון קורדים, עיראק, איראן, טורקיה, סוריה, שהחלום היה קורדיסטן הגדולה בשטחים הללו, הם כבר די ויתרו על זה. הם מבינים שהעולם לא ייתן להם מדינה שבמאה ה-21... גם לא אחרי עבודה חשובה שהם עשו מול דאעש. לא מדינה, לא מדינה. הם שואפים כרגע לאוטונומיה בתוך סוריה. הם מבינים שהקהילה הבינלאומית לא תצליח לתת להם או לתמוך בהם בממש ריבונות קורדית באזור הזה. על כך בפרק של מחר, היום עם נשות דאעש, במהדורה. תודה רבה, מואב ורדי. תודה. ממש רגע לפני סיום, דילוג אל זאב קם. זאב, איזשהם חדשות, כותרות מההתייעצות שיש מאחוריך?
צריך להגיד קודם כל דובי שההתייעצות עודנה נמשכת, ראש הממשלה עם הצמרת הביטחונית, עדיין ממשיכים את ההתייעצות כאן מאחורינו, אבל שים לב לשלושה סימנים שמראים עד כמה אנחנו קרובים להפסקת אש. הדבר הראשון, בישראל מדגישים את העובדה שזה דבר, הפעולה הלילה הייתה חריפה ביותר מאז צוק איתן, אתה צריך להחצין דבר כזה כשאתה הולך לקראת הפסקת אש. הנקודה השנייה זה האמירה, אנחנו ירינו אחרונים, הטיל האחרון של החמאס היה בשלוש לפנות בוקר, אנחנו תקפנו שלוש שעות לאחר מכן, ומאז כלום, כלומר, במשחק הזה מי ירה אחרון, מי ניצח, ישראל מדגישה שזוהי, אם תרצה ככה, מכינים את הקרקע לקראת אותה הפסקת אש, שכנראה רק בהמשך תוכרז רשמית. זאב קם, תודה רבה, המשך עדכונים בעוד שעה. אנחנו סיימנו, אתם מוזמנים לפנות אל הקו האדום של כאן חדשות, במספר שמופיע פה על המסך, לעדכונים, כאן חדשות בטוויטר, ב6:30 קלמן סגל, אבל כעת, לראשונה, בחירות לכנסת ה-21, תשדירי התעמולה, הנה זה מתחיל, שיהיה ערב טוב לטעות.